לקחת סיכונים, חייבים לשמור על שיווי משקל. לא עמוק, אבל זרימה חזקה. למטה יש אבנים חלקות. הופה, איי איי איי. יש? יש, ספתא, איי, השתחררה. אוי אוי אוי, טעות שלי, אני חלמתי. הופה, נעילה ראשונה. איזה יופי, סוף סוף. חברים, בינית ראשונה בירדן ההררי 2020, כפית צהוב אדום משובצת 3.5 גרם. איזה בינית יפה. הופה, הופה, הופה. עמית. איזה חתיכה יפה. יס! איזה חתיכה. חברים, איזה בינית יפה. הלו. בינית יפהפייה. שוב על הכפית הצהובה. לא שחרר אותה לחופשי. איזה יופי שנעילה. איזה יופי, איזה יופי. לא נורא, אבל קלטו את הזינוק באוויר. אולג בנעילה מטורפת. הופה. הופה. עוד ביניתה. נו, נו. בינית קטנטונת בנהר הירדן. כמה שהן קטנות יש להן פייט, כי אני חושב פי 3 מהביניות של הכנרת.
יש להם שרירים, חבל על הזמן. חדר כושר יש להם פה. כל היום הם משחקות נגד הזרם, בזרימה חזקה הזו. ביי ביי. ויש להם כוחות חבל על הזמן. הופה. איי איי איי, איזה באסה. וואי, אתה תקף יפה. נו, יאללה, אחרונה. אחרונה, עוד בינית אחת והביתה, יאללה. מה כבר ביקשתי? נו, יאללה. הופה. איי איי איי. הופה. יו יו יו. איזה באסה. איזה באסה, אוף. תקפה פעם ראשונה השתחררה. תראה מה היא עשתה לי לקרס. פעם ראשונה תקפה השתחררה. תקפה עוד הפעם. יותר חזק גם השתחררה. איזה תקיפה אלימה. איזה יופי עמית בנעילה. איזה כיפוף. פגז. הופה. אני נעול, לא תאמינו, על ציקדה 7 גרם. חברים, ציקדה של גן 7 גרם. הופה, אוי! וואו, איזה תקיפה! הופה! הופה! מה זה? וואי! מלגי! אמרתי לך אחרונה? רגע, היא סיפחה לי פה את הכל. איזה יפה. חברים, ליאור בן חיים, תכירו את הערוץ, תירשמו, יופי של גן. איזה כיף. איזה כיף. יפייה. תודה רבה שבאת. אני באיחור 15 שעה לצאת החוצה, שתי תהרוג אותי. אחלה בינית, אחלה כיף, אחלה פאן. עמית מלכי, שני דייגים, אלון פס, שרגה ואנוכי ליאור בן חיים.